איך יודעים מתי הוא הזמן הכי נכון להזמין בדק בית? אז יש לנו כמה אפשרויות. האפשרות הראשונה זה בעצם בשלב המסירה הראשונית. בשלב המסירה הראשונית, היתרון זה שבעצם זה נותן זמן לקבלן לתקן את כל הליקויים עד המסירה הסופית, ואז בדרך כלל הוא מסיים את כל הליקויים כשאתם נכנסים לדירה שהדירה כבר מסודרת, ומהבחינה הזאת זה יתרון. החיסרון בזה שבדרך כלל במסירה הראשונית הרבה מהדברים בדירה עדיין לא מוכנים, אז זה סתם, דבר ראשון זה סתם מנפח את הדוח שלא לצורך, אבל החיסרון העיקרי שבדרך כלל גם החיבור של המים והחשמל עדיין הם אינם מחוברים, ולכן הבודק לא יכול לבדוק את זה. מה שיש לנו עוד אופציה זה בעצם לעשות את הבדיקה במסירה הסופית. הבדיקה במסירה הסופית היא בעצם כוללת את החשמל ואת המים, אבל במקרה הזה לקבלן אין הרבה זמן לתקן, ולכן זה החיסרון פה. אפשר לעשות בדיקה גם אחרי שנכנסים לדירה, אבל כמובן שזה לא מומלץ. כשנכנסים כבר לדירה, אז הרבה מהדברים בעצם יורדים מתחום האחריות. אם יש כל מיני שברים בעריכים או טיח וצבע לא כמו שצריך, הקבלן תמיד יכול לטעון שזה הגיע מההובלה או מהשימוש בדירה, והוא לא ייקח על זה אחריות. וכמובן גם עכשיו להכניס בודק בזמן שהמשפחה כבר נמצאת ויש רהיטים, הוא לא יכול, אין לו גישה להכל. וגם כמובן אם נמצא ליקוי, להתחיל לסדר אותו בזמן שהמשפחה שם, זה לא כל כך נעים. אז לכן הטווח המומלץ להזמין זה מהמסירה הראשונה עד המסירה הסופית. עכשיו בתוך זה גופה יש לי גם דבר שאני צריך לדון בו, כמו שאמרנו, האם אני מזמין במסירה ראשונית או במסירה סופית. הדבר המומלץ ביותר זה בעצם להזמין בדיקה ראשונה במסירה הראשונית, ואפשר להזמין בדיקה שנייה, שזה במחיר יותר מוזל בעצם. הבודק לוקח על זה מחיר יותר מוזל כי הוא כבר מכיר את הדירה, והוא לא צריך להתחיל לבדוק הכל מאפס, הוא פשוט עובר על הדוח ומוסיף גם את החשמל ואת המים, והעלות של זה היא יותר זולה מבדיקה רגילה. בדרך כלל גם אפשר לעשות דילים של בדיקה ראשונה ושנייה ביחד. זה הדבר הכי מומלץ. כמובן אם יש לכם את האפשרות הכלכלית, זה אני ממליץ. ואם לא, אז מה שעדיף אולי לעשות, אם אתם רוצים כן להתמרכז לבדיקה אחת, אז אולי לא לקחת ישר על הבדיקה, ישר שאתם חותמים על הבדיקה הראשונית, וגם לא להביא את הבדק בית סמוך ממש לבדיקה הסופית. מה שאפשר לעשות, אולי זה איפשהו באמצע, בטווח, אולי חודש או 3 שבועות לפני המסירה הסופית, שאז בדרך כלל יש גם את המים ואת החשמל, וככה אתם תופסים שתי ציפורים במכה. כמובן, כמו שאמרנו, החיסרון שזה כמובן נותן פחות זמן לקבלן להתארגן, וזהו, שיהיה בהצלחה.